חזרתי אליכם, עשיתי הפסקה קצת של שעה, עכשיו חזרתי, יאללה בואו נפתח סטארטר. זה סטארטר. אוקיי. טוב, מה נעשה עכשיו? נו, זה שם לי את ניטה. טוב, אני אחזור עליכם שיהיה לי עוד כוכב. חזרתי אליכם. יאללה. מה זה? להגיע, אתה חופץ. כל הזמן אני רוצה להיזהר. הרבה זמן לא יצא לי להיות עדים. אני אסיק את 2 האחרונים ונסיים את הסרטון. טוב חבר'ה, זה בסוף יהיה מחר. ביי ביי.